לגדול בידיים טובות. שלום לכולם, אנחנו כאן ברחוב סומסום, האווירה כאן חגיגית, הכל מוכן לפתיחת האולימפיאדה של רחוב סומסום. והתחרות הראשונה שלנו להיום, המרוץ של רחוב סומסום. המתחרים כבר מוכנים, עומדים על קו הזינוק, מתרכזים. יאללה, ברושי, אנחנו רוצים לרוץ. בסדר, בסדר. כשאני אגיד למקומות תיקון צא, אתם תתחילו לרוץ. בסדר. למקומות תיקון. איזה מתח, איזו התרגשות. התחרות צמודה. נדמה לי שאני רואה את מחמוד מגיע ראשון על קו הסיום. מחמוד מנצח? לא, לא. סיוון עוקב אותו, מגיע לפעם מהקום הראשון. כן! ברגע האחרון. סיוון היא המנצחת של הנמוד. אביגיל? אביגיל הגיעה האחרונה במרוץ. אני מבינה מה את מרגישה, אבל לא תמיד חייבים לנצח, אביגיל. אז בשביל מה בכלל להשתתף בתחרות? כי לפעמים להשתתף בתחרות חשוב יותר מלנצח בה. ואת השתתפת והתאמצת, אז כל הכבוד לך. אבל אביגיל תמיד מגיעה האחרונה חביבה. אוף. אביגיל, צריכה משהו שיעזור לה להיות יותר מהירה. אולי כנפיים, או גלגלים, כמו של סיוון. אולי אביגיל יכולה לקבל את כיסא הגלגלים של סיוון? אבל אני צריכה אותו, אביגיל. אני לא יכולה ללכת על הרגליים. אני צריכה את הכיסא שלי כדי להגיע ממקום למקום. וואו. זה לא מעציב אותך שאת לא יכולה ללכת? כן, לפעמים. אבל אז אני נזכרת במה שאני כן יכולה לעשות בעזרת הכיסא שלי. אני יכולה להסתובב, אני יכולה לרקוד, להשתתף בתחרויות, אני יכולה לעשות כמעט הכל. אביגיל, היא עצובה. את החברה הכי טובה. חמודה, גם את. קריאה אחרונה למתמודדים בתחרות קבית וביצה. תכף מתחיל המרוץ. רוצה להשתף בתחרות קבית וביצה? כן, קדימה. יהיה כיף, גם אני משתתפת. טוב. טוב, אביגיל תשתתף. רק בגלל שהיא מאוד אוהבת ביצה. כבוד אביגיל. ועכשיו אביגיל יכולה לאכול את הביצה. אביגיל רוצה חביתה.